יפה מאוד. הכל אגדה, הכל אגדה. יפה. לנצח נשאר חברים. כן, הכל אגדה, הכל אגדה. אם תרצו אז הכל אגדה. היום יגיע לחזרה עיתונאי, כן, לעשות לנו כתבה גדולה שהוא עוקב אחרי החזרות, איך אנחנו בתהליך העבודה, וזה מה שאני נורא מבקש מכם, כן, זה להיות רק בעניין של העבודה, כן, זה מאוד מאוד חשוב לי הכתבה הזאת, וזה עיתונאי בעל שם, כן, וזה נורא חשוב לי שתהיו רציניים, ולא להתחיל לעשות כל מיני פוזות כאלו שהוא יוכל, שיהיה לו חומר שכאילו אתם מסוכסכים או מתוחים או השד יודע מה, יאללה. ואתם תהיו לי בית, ואתם תישאו ברכה, כי הגבול הוא השמיים, אשאר כאן בבטחה, ואתם תהיו לי בית. ברוכה את הבאה, כי הגבול הוא השמיים, והדלת לך פתוחה. One, two, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. רגע, מה קורה כאן? אין כאן כניסה לילדים. בסדר. מה זאת אומרת בסדר? אני לא מבין, מי את? אני העיתונאית. את העיתונאית שאמורה לכתוב עלינו כתבה? כן. זה לא יכול להיות. מה, זה בדיחה? מה, את ילדה? כן. לא, זה ממש לא נראה לי. טוב, רגע, תעשו הפסקה רגע. אני חייב לעשות טלפון, זה מגוחך. זה בדיחה. היי. את מכירה את אורי פסטר הבמאי? כן. מה שקרה זה שהוא חשב שצריכה להגיע לכאן כתבת מבוגרת או כתב מבוגר וגם מנוסה. ופתאום הגיעה לפה ילדה, ונראה לי שהוא קצת התעצבן. אני לא חושבת שהוא ייתן לך לעשות את הכתבה. אל תדאגי, יש לי רעיון. נלך עליו ואני אשכנע אותו. אני אגיד לו שאני אוהבת השגות ואני אוהבת אותך, וזאת תצא כתבה טובה. קצת אותי שכנעת, נראה לי שגם תשכנעי אותו. נלך עליו לנושא? כן. הוא רואה שאת חמודה? כן. כן. לא. הכתבה הזאת היא מאוד מאוד חשובה. אני הייתי בטוח שמגיע עיתונאי מבוגר, עיתונאי שכותב על תיאטרון, מישהו שמבין. זאת לא הצגת ילדים, זה מחזמר לכל המשפחה, זה תיאטרון. לא, זה לא רציני, תדברו עם המפיקים. שעה שנייה? פשוט דיברתי איתה, והיא שכנעה אותי שתהיה כתבה נפלאה. נראה לי שתשכנע אותך גם, נכון? תגידי לו למה. אני אוהבת השגות ואני אוהבת את מיכל ינאי, וזאת תצא כתבה טובה. מה, ותרשמי כל מה שאנחנו עושים, ותעקבי אחרינו בשקדנות? כן. תגידי שאני נחמד? יש יושר בכבוד, אך בנשפים הוא מבקש עוד אהבה לרקוד. ואז מוחץ מקופידון את מבטו אקלוט, ומקווה שהוא יבוא יזמין אותי לרקוד. מה הסיפור של ההצגה? המחזמר על כל אגדה מורכב מהסיפור של 5 האגדות הכי ידועות והכי אהובות שאת מכירה בוודאי ואוהבת בוודאי. סינדרלה, שלגיה, הנסיכה על האופונה, היפיפייה הנרדמת, וזהב על 3 הדובים. אבל מחובר לעלילה אחת. כבוד הוד מעלתה המלכה מלכה, הלוואי שעוד הלילה נחתן פה את מהממי מתוק שלי חמוד, אך בינתיים נצמד לנו בטנגו ונקווה שבחצות יהיה זיווג. אז בואו אל הטנגו, ריקוד שהוא רומן, מי שלא אוהב את הטנגו לנשף לא מוזמן. אני המלכה מלכה, האימא של הנסיך מהממי ושל הנסיכה קטי. מלכה, היא פשוט כל מה שמעניין אותה זה איך היא נראית. זה לא מעניין אותה שום דבר חוץ מזה. איך השיער ואיך הציפורניים ואיך כל השאר ממש טפל בעיניה.
בנות פרסיה הם בחורים מקסימים ומאוד מאוד מוכשרים, ואני חשבתי שיהיה הרבה יותר נחמד אם את הדמויות של הנשים הרעות וגם הנשים הטובות ישחקו גברים שמשחקים נשים, ואז יהיה להם הרבה יותר קל להקצין את כל התכונות האלו, התכונות המאוד רעות. מאמי מאמה! מאמי מאמה, שזאת האימא שלי, היא פשוט, לא נעים לומר, אבל בהמה. זאת ההגדרה. ועם כוח, לי אין סבלנות לשטויות של הנוער. אני אוהבת ריקוד שמרימים בו רגליים, כי עשיתי די נפתחות העיניים. האידיוט שאמר להסתכל בקונקון שוכב לו בקבר כבר די מזמן. לזכרו להסתדר בשורה רחבה, הנה הן רגליי, אני עדיין שווה. אני כרמל ויש לי כמה שאלות אליכם. איזה תפקיד אתם משחקים? אנחנו משחקים ילדים שמאבדים את הדרך הביתה, ואנחנו פוגשים את הדובים ואת מיכל, ואנחנו שרים, רוקדים. ויחדיו נבנה כאן בית, ותהי לנו ברכה, כי הגבול הוא השמיים, אמא לנו וצמיחה. ואתם תבנו לי בית, מוכן נסיכה, כי הגבול הוא השמיים, והדלת לך פתוחה, והדלת לך פתוחה, כן כולם יהיה לך בית. הבית שלי לא היה, אשאר כאן בבטחה, נהיה ביחד משפחה, בשמחה ביחד משפחה, משפחה, משפחה. קוראים לי מאמי כי אני מתוקה באופן הכי מתוק שאפשר בהצגה. ואני בעצם נערה יתומה שנתקעה עם אמא חורגת בהתמוטטות עצבים, ו4 אחיות חורגות ומחושכנות שהפכו אותי לסמרטוט הרצפה שלהן. יש קווים שמאפיינים כל דמות, גם מבחינה ויזואלית וגם מבחינת שירים. המלכה יותר לכיוון של טנגו וקלאסה וסטייל, מאמי מאמה, אימא של מאמי, קצת יותר וולגרית, קנקן וריקודים פרועים וכן הלאה, וקטי היא הפרועה, הצעירה, עם הרוק'נ'רול והכסח ועם האנרגיות. 3, מתפוצץ לי כבר הראש, 4, 5 ו6, תפסיקו לקשקש, 7, 8, 9, הנשף הזה הוא פשע, 10 וזה הכל, תנו לי רק רוק'נ'רול, הרוק'נ'רול ריקוד גדול, וכל אחד לרקוד יכול. מי ששונא את הרוק'נ'רול, אני אקבור אותו בחול. חתיכת רשעית! מפלצתית ביניך מבחינה רגשית! יש את המשרתת בטי, שעושה אותה גיל. היא נורא טובה, היא נורא רוצה לעזור, והיא נורא רוצה שהכל יהיה בסדר, ולקשר בין כולם, היא קצת מבולבלת. כולה טוב, כזה כולה ורוד, בגללה! היא כזאת אולי קצת סתומה, קצת ממך, קצת חכמה, קצת שנונה, קצת עוקצת, והכל נורא אהובה, נורא חיננית כזאת. כולם עמלים כאן ביצירת סמלת תוצרת בסדר, בוא תיקח רגע את איציק, כי אני רואה שהוא נרדם שם, כן? תעורר אותו, בבקשה, תעבוד איתו על הקלקן. המון חזרות, ריקוד ותנועה, אני באמת כל הגוף שלי תפוס מכל הסיפור הזה, ואורי עושה מין